그렇지. 오. 도도. צהובות לא עוברות, הן רק סגולות. מה זה משנה, צהובות, סגולות? יש לי סחורה לאוויר, אנשים מחכים לי. מה יש לך שם? בננות. אני מצטער, אתה לא עובר. צהובות לא עוברות. ואני? איזה תעודה יש לך? סגולה, בעוקף, בכיס הימני. יאללה, דיו! מה דיו? זה החמור שלי! אל תדאג, נאסר. עד מחר ב-10 אני כאן. מה ב-10? טוב, 9:30. יאללה, זוז כבר. תן גז. ברה, ברה. אין לך לב? ככה להפריד מישהו מהחמור שלו? צהובות לא עוברות. תן לי לעבור. צהובות לא עוברות! תן לי לעבור. מימרן, מה קורה פה? לא יודע. הערבי הזה התחרפן קצת. עוד ערבי התחרפן. שייתן לי לעבור. וואלה. לוגסי, קיגלר, חיימון, תגלגלו את עצמכם לרכב, אתם יוצאים שבת. ואני? מישהו צריך להישאר כאן, לא? אם הוא ממשיך להשתולל, תן לו קטנה עם הקד. ואני? אתה. בסדר, אבל לקצרה. יום ראשון 7 שפיץ, אתה פה. כן, בוס. ותתרחץ קצת, מסריח לי עד כאן. מוקי! אני לא מאשר. יש לך עוד בננה? אין. החמור לקח.